נתחיל מבראשית, כמאמר המשוררת נעמי שמר. שבת שלום לכולם, שבת שלום הרב עבדו. שלום שלום. רציתי לשאול אותך, אני רוצה שנדבר לא על פרשת ברייה, אלא על פרשת קין והבל. ואנחנו יודעים שקין היה שופך דמים, וחטאו זהו חטא ברור, אבל עושה רושם שכבר קודם, הקדוש ברוך הוא לא אהב את קין. כתוב, ויש השם אל הבל ואל מנחתו ואל קין ואל מנחתו לא שעה. מדוע? מה ראה הקדוש ברוך הוא בקין עוד בדמי ימיו? כן, לדחות אותו מן הקדושה. אכן שאלה מתבקשת, במיוחד לאור העובדה שבעצם קין הוא הראשון שמביא, ויבא קין מפרי האדמה מנחה להשם, והבל הביא גם הוא מבחורות צונו ומחלביהם. כלומר, קין המציא את הרעיון של להביא פירות להשם, להביא מן היבול ביטוי של תודה להשם, ואחר כך ראה הבל והביא גם הוא. אז נכון שהבל שדרג את הנתינה להשם, הוא הביא מבחורות צונו ומחלביהם, וקין רק מפרי האדמה, לא מבחורות. אבל זה עדיין לא מסביר למה הקדוש ברוך הוא לא שועה בכלל אל מנחתו של קין. אפשר לומר שהבל הביא משהו יותר יפה, אבל בגלל שקין לא הביא יפה כמו הבל, אז לא ראוי שהשם ישע אל מנחתו. אבל דומני שבאמת ההבדל הזה בין להביא מפרי האדמה לבין להביא מבחורות הצון, הוא הבדל משמעותי שקשור כבר להבדל הבסיסי שבא לידי ביטוי בשמות של קין והבל, ואולי גם למקום שבו הם נולדו. קין נקרא קין כי כשהוא נולד, אמו אמרה, קניתי איש את השם. המילה את בדרך כלל בתורה משמעותה עם, כמו וגם ללוט הולך את אברהם, איתו זה אמו. קניתי איש את השם, זאת אומרת, קניתי איש עם השם. אני והשם ביחד יצרנו את הילד הזה. אז נכון ששלושה שותפים באדם, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא, אבל זה משפט שאף אחד אחר בתנ״ך לא אמר. אני והקדוש ברוך הוא ביחד יצרנו פה איש. וזו תחושה שרק מי שחי בגן עדן ומרגיש את עצמו כאלוהים, הרי זה בדיוק הייתה הטענה, ואיתם כאלוהים יודעי טוב ורע, באמת יכול להרגיש איזושהי מידת שותפות כזאת. וקין נולד בגן עדן, כשנאמר, והאדם ידע את חווה אשתו, כבר רש"י עומד על כך, לא כתוב, וידע האדם את חווה אשתו, אלא בעבר מוקדם, והאדם ידע את חווה אשתו, אומר רש"י עוד קודם, טרם שגורש מגן עדן, וזה הפשט. זה ילד שנולד מתוך תחושה שיש בעולם שלושה, האדם, חווה והקדוש ברוך הוא. וקין נולד עם התחושה הזאת, ולכן כשהוא מביא מנחה לשם, מפרי האדמה, הוא מביא את זה כשותף, ולא כמי שמכיר בכך שמה שיש לו בא מעת השם. הבל נולד כנראה אחרי הגירוש מגן עדן, ועל כן נאמר, ותוסף ללדת, ולא בלשון עבר מוקדם. ועל כן הוא גם נקרא הבל. הבל זה התחושה שקראנו רק בשבת שעברה, הבל הבלים, שעומד בניגוד לקניתי, ההבל וקין מתכתב עם ההבל והקניתי של קהלת, ובתחושת ההבל הזאת הוא באמת מכיר בכך שזה לא שותפות אלא זה היררכיה. להביא מבכורות צונו, התורה בכל מקום מדברת על להביא את הראשית, ראשית גנך, ראשית הריסותיכם. הראשית מבטאת את הרעיון שהכל בא קודם כל לקדוש ברוך הוא, אחר כך יש את מקומו של האדם. ועל כן ההבדל הזה בין קין והבל, בין הבל שמביא מבכורות צונו וקין שמביא מפרי האדמה, הוא הבדל איך אתה מתייחס לקדוש ברוך הוא. כמי שנמצא מעליך וכל מה שיש לך בזכותו, או כשותף שווה ערך בגובה העיניים, כפי שזה בא מקין ומהתפיסה של חווה כשהיא הייתה עוד בגן עדן. ובסופו של דבר ההבל מת וקין נדחה. ומי שממשיך את האנושות, זה שבט או שושלת אנוש בין שט, וכאן באמת אפשר לראות את התיקון של חווה בעצמה. כששט נולד, היא אומרת,
שת לי אלוהים זרע אחר. זה כבר לא קניתי איש את השם, אלא שת לי אלוהים זרע אחר, קיבלתי אותו מהשם, ולא בשותפות. אתה יכול גם לקשור אולי את מה שקרה עם העובדה שהוא הביא מפרי אדמה והוא הביא צאן, עם העובדה שגם עשיו נדחה, שהוא היה איש שדה, ויעקב היה יושב אוהלים, כלומר רועה צאן. אנחנו רואים את זה גם אצל דוד ושאול, ששאול בא אחרי הבקר מן השדה, דוד כל הזמן מאחר עולו תביאו לראות ביעקב אמור. יש כאן איזשהו קשר שאתה שמוצא קו בין עובדי אדמה ושהקדוש ברוך הוא מעדיף על פניהם את רועי הצאן. אני לא רק נזכיר את משה רבנו ועוד. כן, הרש"ר הירש כאן עומד על זה, שאני חושב אולי הוא קצת מקצין את זה, אבל שתמיד יש בעיה בעובד האדמה על פני רועי הצאן. עובד האדמה תמיד יש לו איזושהי סכנה גדולה יותר של תחושת בעלות על הארץ, יותר מאשר רועי הצאן הנבד שאין לו קרקע. בתנ"ך, לאורך כל התורה והתנ"ך, אנחנו רואים עד כמה בעלות על האדמה היא השורש הכי חזק שיש לאדם. ולכן ככל שאדם הוא יותר עובד אדמה, תחושת הבעלות יותר חזקה אצלו. וכל האבות היו רועי צאן, לא היו קשורים לאדמה. אני לא יודע, כמעט כולם, כן? והנקודה הזאת אצל רש"ר הירש שהיא קצת לדעתי מגיעה עד לידי תפיסה גלותית קצת של בכלל התרחקות מהארץ והאדמה, אבל בהחלט האדמה היא, יש בה סכנה הרבה יותר גדולה. ונאמר את זה כך, לבעל האדמה יש יותר חשש של תחושת שותפות עם הקדוש ברוך הוא מאשר לרועי הצאן הנבד. אולי זה מתחבר לנו שאנחנו פותחים את השנה השביעית שנועדה להזכיר גם לבעל האדמה. כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם עמדים. וזה האיזון המתבקש באמת. אכן. שבת שלום ומבורך. שלום ומבורך.